השיר הרוסי הראשון שלי. מרבית השירים הרוסיים נשתלו בי בנעוריי בקיבוץ גבת. את השיר הרוסי הראשון שמעתי בגיל 8 בבית העם בקריית חיים בסרט האגדה היפהפה פרח הסלע. אבל השיר הרוסי הראשון שממש שרתי היה ידידי הוא טנקיסט, אותו למדתי ב-1950 ממדריכה צעירה בקייטנה על הכרמל. הסיטואציה הייתה משחררת. המדריכה הצעירה שהפנתה את הילד בן ה-11, גיבורי השיר הצעירים, החייל ואהובתו, והאהבה התהורה שהייתה ביניהם. לא אהובים, רק ידידים. אבל אולי יותר מכל הייתה התקווה התמימה שבשיר שהנה תמה מלחמת העצמאות, הסתיימו המלחמות ועכשיו וחיטטו חרבותם לריצ'רצ'ים. השיר המקורי הוא בלרוסי, שמו תהיו בריאים, והוא שיר תודה ויכולים למארח בסופה של מסיבה. כתב את השיר אדם רוסק לפני מלחמת העולם השנייה. השיר תורגם לרוסית על ידי מיכאיל איזקובסקי. אבל בשיר המקורי ובתרגומו הרוסי אין רמז לא לטנקים ולא לטנקיסטים. שנים העסיקה אותי המחשבה איך קשורה הגרסה העברית לשיר הרוסי, עד שהזדמן לי קליפ ישן של השיר ובו דואט של ליאוניד אוטיוסוב וביתו אדית. בקליפ חבוש אוטיוסוב בכובע שנראה כמו כובע של טנקיסט. לי אין צל של ספק, זה הקשר. ליאוניד אוטיוסוב היה מגדולי הבדרנים הסובייטים, זמר, קומיקאי, שחקן סרטים ומנצח תזמורת קלה. כינו אותו פרנק סינטרה הרוסי. אבל כשנולד באודסה, שמו היה לייזר וייסבין. ידידי הוא טנקיסט, שם המקור הבלרוסי, תהיו בריאים, מילים אדם רוסק, לחן יזק ליובן, גרסה עברית לא ידוע. הגרסה העברית מוגשת ממש מפי, ואת המקור תשמעו מפי ליאוניד ואדית אוטיוסוב, מלווים בתזמורת הג'אז שלו. ידידי הוא טנקיסט. ידידי הוא טנקיסט, יש לו כובע גדול, ומרוב ישיבה הוא קטן ועגול. הבטיח להביא לי אחר מלחמה מטנק השרשרת ריצ'רץ' לתמלה. הבטיח להביא לי אחר מלחמה מטנק השרשרת ריצ'רץ' לתמלה. בוטים תרובי שגיביתם чтоб в печке шикипела бы шкварка, а коней, если надо, нашлась бы и чарка. Чтоб вам приезжали желанные гости, чтоб люди на вас не имели бы злости, чтобы дружной работой вашей бригады все были б довольны, довольны и рады. Еще пожелать вам немного осталось, чтоб год по ребенку рождалась. А если по счастью и двойня прибудет, никто с вас не спросит, никто не осудит. Это будет здорово.